היי, אני בן, מודט מאז 2019, מאמן בגישת הפסיכולוגיה החיובית, מנחה סדנאות ומנחה קבוצות חברתיות בקהילה הגאה, פעיל ואקטיביסט בקהילה הביסקסואלית בישראל, ומאז 2016 עוזר לאנשים בתהליכי בניית ביטחון עצמי, חיבור עצמי ושיפור יכולות תקשורת. לאורך הרבה מאוד שנים מחיי הייתה בהתנגדות מאוד חריפה לרעיונות ניו אייג'ים למיניהם כמו זימון מטרות או זימון כוונות, אבל אחרי שאני מתרגל כאלו רעיונות ב5 השנים האחרונות, אני לומד לשנות את דעתי. כי רעיון הזימון הפנימי הזה יכול ממש לשמש כמעין מצפן פנימי לקביעת וקיום פעולות בעולם. עם כמה שזה קל באופן מטריף לאבד את הריכוז והפוקוס ממה שחשוב לנו באמת. ואפילו לפי הדלי למה וציטוטים מפיו, קביעת המטרה להיות אלטרואיסטים יותר או חומלים יותר יכול להוציא אותנו מהראש של עצמנו, מהדאגות האנוכיות שלנו, ולהטעין אותנו בתחושת מטרה, הרגשה של כוח, תעוזה ובחוסר פחד. אז אני מזמין אתכם לתרגול מדיטציה למיקוד הכוונות שלנו. ייתכן ויש לכם רעיון כללי בנוגע לאיכויות איתן הייתם רוצים לחיות את חייכם, אך אתם לא בוחרים אותן במכוון מראש. המדיטציה שלפניכם תעזור לכם למפות בעזרת ויזואליזציה איך הייתם רוצים לחיות, אפילו אם זה רק עבור היום, על מנת להגביר את תחושת הסוכנות והשליטה על איך אתם פועלים ומגיבים. בואו נתחיל. מצאו תנוחה נוחה וערנית התומכת בתרגול, בישיבה, שכיבה או עמידה. אם תרצו, עצמו עיניים או השאירו אותן פתוחות ברוך עם מבט כלפי האדמה. קחו כמה רגעים כדי להתבונן כיצד אתם מתמקמים בתוך הרגע הזה. להתחיל עם איכויות נוכחות יכולה להשפיע על הזרימה של היום כולו. עכשיו התחילו עם השאלות הבאות. עם איזו איכות הכי הייתי רוצה להיות בקשר היום? דוגמאות אפשריות יכולות להיות איכויות כמו סבלנות, נדיבות, אדיבות, כוח. הקדישו לכך כמה רגעים עם עצמכם ובחרו איכות כלשהי. איזו איכות הכי הייתם רוצים לקיים היום? קבעו את הכוונה שלכם בכך שתאמרו לעצמכם בשקט, היום אני מתכוון להיות, ומלאו את התכונה שבחרתם לעצמכם. הביטוי הפנימי הפשוט הזה יכול לשמש כעוגן. הביטוי הפנימי הפשוט הזה יכול לעזור לכם לזכור את ההתכווננות שלכם לאורך היום.
היום אני מתכוון להיות כעת נסו לחשוב על מה שעליכם לעשות היום. וחישבו או ממש דמיינו כיצד האיכות שבחרתם תבוא לידי ביטוי לאורך יומכם. במשימות השונות שלפניכם, בפגישות שלפניכם, במערכות היחסים שלכם. אל מה אתם שמים לב כשאתם מגלמים בדמיונכם את האיכות הזו לאורך יומכם? כעת נסו לאתר מה תהיה המטלה הכי מאתגרת שיש לפניכם היום. שיחה קשה, משימה לא נעימה, והפעם גלמו את התכונה המיוחדת שבחרתם לקבע לעצמכם. כיצד זה מרגיש להיות התגלמות הכוונה שלכם? ופעם נוספת, הרגישו את גופכם, בישיבה, שכיבה או עמידה, בעודכם פה. אין צורך לחכות לתחילת השנה כדי לקבוע לעצמכם כוונות, או כדי לקבוע לעצמכם איך לחיות.
ניתן לעשות זאת באופן יומיומי, אפילו מספר פעמים לאורך יומכם. כעת, פיתחו את עיניכם בעדינות, או הרימו את המבט מהרצפה, וספגו פנימה את האורות והצורות שסביבכם. תודה על שתרגלתם איתנו, ונתראה בפעם הבאה.